מייסן גם, שהיה שובר קופות לפני כמה עשורים. זה שיר הנושא משם. ופשוט לקחתי את כמה מילים האלה, שרתי את זה בלחן המקורי של סנגם, וגיירתי אותו, גם את המילים האלה, ללחן שלי. וזה מין ככה סגרת מעגל, מחווה קטנה לסרטים שבעצם בהשראה של המוזיקה הזאת כתבתי את השיר בית שם. ואת שומעת מוזיקה הודית? שמעתי המון מוזיקה הודית, ואני שומעת עדיין. אנחנו ישבנו וראינו סרטים הודים שהיינו קטנים, במקום וולט דיסני. סרטים הודים, כל העצים וכל המתחבאים למיניהם, וזה השפיע עליי גם על צורת השירה, אני חושבת, ומבחינה מוזיקלית גם יש שם הרמוניות ומקאמים מדהימים במוזיקה ההודית, ואני חושבת שלקחתי משם משהו, אני חושבת שיש בזה חותם, שיר חותם עליי. באפיזודה החדשה יש לך 4 ילדים בבית, יש צריכה להיות איזושהי התארגנות מחודשת, נכון? או איזשהו לקראת משהו, כי בסופו של דבר כן את רוצה ללכת על קריירה. זו שאלה טובה. אני מנסה, אני חושבת שכל הזמן אנחנו מתארגנים מחדש. לכל מצב, אני לא יודעת אם עשינו מין קאט כזה בחיים ואמרנו היום, אנחנו, כי בסך הכל זה מין תהליך שהוא לא מתחיל בנקודה מסוימת והוא לא נגמר. תהליך מתמשך שכבר 3 שנים שאנחנו מקליטים ואני מופיעה, והכל ככה, אני חושבת שזה די תהליך הדרגתי ולא בום. ולכן גם ההיערכות היא בצורה אחרת. זאת אומרת, העיכול יותר איטי ויותר מושרש במקרה הזה. ומבחינה מקצועית, איך נכנס לפה, מי האנשים שעומדים מאחורי התקליט הזה? אני אומרת, יש לי שני פרטנרים. הפרטנר לחיים שלי, שזה דני יצחקי, שזה בן זוגי. הוא תמיד תמך, ומאז כל שיר שהוא שומע אומר, בבקשה את זה להקליט. זאת אומרת, הוא תמיד בעד, ודחף מאוד לעשות את התקליט. והפרטנר המוזיקלי, שזה נדב ביטון, הוא אחראי אמון על כל ההפקה המוזיקלית, בחירת הנגנים, כל הבחירות המוזיקליות הן על פי וישק דבר. במקרה הזה האלבום, ואני חווה לו את התוצאה של האלבום, איך שהוא נשמע ואיך שהוא מרגיש. מי הגיע למי? את אל נדב או נדב אלייך? אני הגעתי לנדב. דרך חומרים ששמעתי ואהבתי את העבודה שלו. הגעתי אליו, ומאז לא נפרדו דרכנו, אפשר להגיד, מבחינה מוזיקלית. כשאת אומרת, נדב ביטון היה האיש שפנית אליו, האחרונים שלו מצאו חן בעינייך, שמע דברים שהוא עשה? כלומר, מה בדיוק היה הכיוון? שמעתי דברים שהוא עשה, דרך אומנים, את ההפקות המוזיקליות, והרגשתי שזה הבן אדם שנכון למוזיקה שאני יוצרת, שהוא באמת הבן אדם הנכון להפיק אותי מוזיקלית. יש המון אנשים מאוד מוכשרים שיודעים לעשות הפקות מדהימות, אבל הם לאו דווקא מתאימים לך. צריך נורא לבחור במי שמתאים לך, ולאו דווקא מישהו שהוא נורא עושה דברים כאילו לכאורה לאומנים מוצלחים. כשאת אומרת לך, את מתכוונת לאיזשהו כיוון, סגנון או מוזיקה מסוימת שנדב ביטון מתמחה בה? אני חושבת שנדב גם בעולם הערכים שלו מאוד קרוב אליי. המקום שהוא מגיע מאוד קרוב אליי. הוא מכיר את המוזיקה שגדלתי עליה. את המוזיקה האנדלוסית, הוא מכיר גם מוזיקה קלאסית, הוא גם מנגן בפסנתר. כל ההוויה המוזיקלית שלו מאוד מאוד נושקת לדברים שאני באמת ינקתי מהם, ולכן חשבתי שזה מאוד מאוד נכון, שצריך להביא כלים אותנטיים, הוא ידע בדיוק מאיפה להביא אותם, שיש שיר בערבית, הוא יודע לאיזה מקומות להביא את זה, ולא להביא את זה לגבולות הבומבסטיות או הקיץ', הוא יודע לעשות את העבודה לדעתי. אני חושבת שגם לדעת רבים. כל השירים כמובן לקראת האלבום מוכנים. כן, האלבום מוכן, מחכה רק מתי לפרוץ. יש שירים שמזכירים את בית שאן מבחינת הסגנון, או שבית שאן עומד בפני עצמו? הוא עומד בפני עצמו, כי אין עוד שיר שנקרא בית שאן. זה באמת שיר מאוד מאוד אישי. אבל הוא גם חלק בלתי נפרד מהאלבום, זאת אומרת, יש קו לאלבום.
הקו המשותף זה אני, כיוון שאת רובם המוחלט של השירים אני כתבתי. אז יש קו, יש את הקו הקצבי יותר, ואת הקו של יותר הבלדות, שזה יותר על פסנתר. בית שאני משתייך באמת כמובן יותר קצביים, יותר אוריינטליים, שיש, יש להם כמה מקבילות. לא בדיוק, אבל כן. בערך. אוקיי, את יודעת, בוא נדבר קצת בנאלי. חלום? יש חלומות? בשלב הזה של העבודה? חלומות. הצלחה, בעזרת השם. הצלחה, קשה לכמת אותה. אני לא יודעת להגיד בדיוק מה זה הצלחה. יכול להיות שהצלחה שנראית לי היא לאו דווקא הצלחה, או משהו שהוא לא יראה לי, פתאום יפתח את הסכר. אבל הצלחה ואושר, ובכל המישורים זה נראה לי מין ערובה בטוחה לחלום טוב. והצלחה כמובן, אם תהיה, וכשתגיע, תדרוש ממך להתארגן מחדש. אני אומרת שנגיע לגשר, נעבור אותו. כל יום מזמן לנו הפתעות ואנחנו מתמודדים איתם, מצליחים... פעם מישהו אמר, אל תסתכל על הדברים, על המשימה, תהיה איזה הר לפניך. פשוט תעבור, תפרק אותה לכמה גורמים, ואתה תראה פשוט שזה ייגמר, אתה תראה שבכלל לא הרגשת את זה. ככה אני מרגישה בחיים. יש דברים שהם נראים נורא אימתניים, ואז שהם מתפרקים לגורמים, אתה מרגיש שאתה עושה את זה בצורה טובה, והיה כלא היה. בנימה אופטימית זאת. בהחלט. תודה רבה ליאת יצחקי. תודה רבה.